ילד, לפני שתתאהב בה, דע לך עובדה אחת או שתיים. עיניה שתי תפילות בצבע הכנרת, בתוכן בנו להם האלים בית. הקול שלה שיר פיתוי משמיים, אבל היא כזו, תמיד נעלמת, תמיד עם דרכון בידיים. כל פעם שהיא תעזור, אתה תלקט את הצללים מאחורי וילונות העננים. עד למפגשים הבאים. עכשיו תגיד לי, האם אתה מוכן לאהבה כזו שחיה מפירורים?